שלום, שלום. הופה, הגיע המומחה. שייקה, כבר שמתי המבורגר. זה המבורגר? הוא יודע את זה? בוא, פנה, פנה. פנה, פנה, פנה. אדום אדום צריך הרבה מקום. המבורגר צריך להיות עבה, עסיסי, כמו במסעדה. זה המבורגר טלנט. סטייק רואה אותו, אומר, מותק. אני אחריו לא עולה. חדש, המבורגר וקבב אדום אדום. היחידים מבשר טרי של אדום אדום. שים עליך משהו, שלא תתקרר.